בוקר, השתתפה פעם שעברה, יפה. אורי יגל, אם תראו בקראונד של פרונטירס, ויעל עם הבקראונד המהמם הזה של הזוהר הצפוני, והיה לה דקל עם עוד שני ילדים, ויש את אסף כהן. אסף כהן, אבל בטח לא קוראים לך אסף, אלא שני כהן, בטח יש לכם שמות משלכם. מעניין מאיפה אתם, כל כך הרבה שמש יש אצלכם בחוץ. ושלב, ועודד, והנה גם מאיה הגיעה, וענת הורה. את מושתקת, ענת, אז תצטרכי לכתוב לנו. את יכולה לכתוב לנו בצ'אט. יש לנו את יובל ונויה וניצן ועודד לוריה, אבל זאת בטח לא עודד, זאת מישהי שקשורה לעודד, נכון? יפה. ושלי ועידן עם הרקע של תאילנד, שעוד מעט אנחנו נוסעים לשם. ומשפחת איצקוב ואיתי נעמת באוטו, החבר'ה מקשיבים לנו. תראו, איזה יופי, שלום לכולם שם מאחורה. איזה כיף. וואו, איזה יופי. ואיתן נמצא איתנו, ונתנאל, ואיתמר, ושיינה גרינשפון, ומירה, ואורילה, ואיתמר קאץ, ורונה שואם, ואוריקי, וקרן ברנד, ועוד מלא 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 ילדים, אני רואה פה תומר, ומשפחת פרל, ושלי, ואירס, וואו, כמה אנשים. וואו, אתם המון. אפילו רק להגיד את השמות שלכם, זה כל הסשן הזה. טוב. אז השעה 6:02, אנחנו חכים ממש עוד 2 דקות, לראות שמצטרפים אלינו כולם. בינתיים אתם יכולים ככה לראות שיש אותי, ויש עוד מישהי אחת, שהיא הולכת היום לספר לכם סיפור מאוד מעניין, הנה היא עושה לכם שלום, ציפי הורוביץ קראוס, ככה קוראים לה, והיא, יש לך כזה טייטל מוזר, מין פרופסור משנה, נכון? תספרי לנו רגע, תסבירי לנו טיפה, ציפי. שלום לכולם, איזה כיף ילדים שאתם מצטרפים אלינו, ילדים והורים, אולי גם להורים ומבוגרים זה מעניין, אז הם גם כמובן מוזמנים. אני, כן, יש לי כל מיני טייטלים וכל מיני מילים ליד השם שלי, אני בעצם חוקרת, אני מדענית מה שנקרא, לא חוקרת במשטרה, אני מדענית, בטכניון, ובטכניון הייתם מאמינים, מתעניינים גם בהתפתחות מוח של ילדים. מה עוזר לילדים להתפתח בצורה טובה יותר, ומה יכול אולי קצת להפריע. ואנחנו משתמשים בכל מיני כלים כדי לבדוק את הדברים האלה. אחד מהכלים, אם אתם מצליחים לראות אותי, זאת המכונה, זאת המכשיר הזה, שנקרא MRI, שאפשר בעזרתו לצלם תמונות של המוח שלנו. אפילו המשחקים שלך זה משחקים שעוסקים במוח? זה מה שיש לי בבית, אני מצטערת, כן. טוב, יפה. נכון, אז תגידי, אם אני רוצה לדלג לסוף ההרצאה, נכון שכאילו לשבת מול הטלוויזיה יום שלם זה בסדר? זה ממש טוב? אני חושבת שכל הילדים שנמצאים כאן וגם ההורים ששומעים אותנו ברכב כבר קצת יודעים את התשובה. אולי לשבת מול הטלוויזיה כל היום זה כזה כיף כזה, כי לא עושים יותר מדי והמוח לא צריך לחשוב יותר מדי, אבל בדיוק בגלל זה זה לא כל כך טוב. אני אנסה לשכנע אתכם היום שאולי זה בסדר לעשות את זה קצת, אבל לא יותר מדי, כי המוח שלנו צריך קצת. גרים, אחרת הוא משתעמם והוא נהיה כזה בטטה כזה. לגמרי. אז יאללה, את רוצה שנתחיל? כאילו, אפשר להתחיל, ודרך אגב, כל מי ששומע אותנו, ילדים והורים, בצ'אט, תנסו לא לקשקש סתם יותר מדי שנוכל לעקוב, פעם שאמרה לנו המון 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 הודעות, אבל תכתבו לנו שם שאלות. תוך כדי ההרצאה או תוך כדי השיחה שאנחנו נעשה כאן, יעלו כאן כל מיני שאלות, כל מיני דברים, אתם יכולים לכתוב לנו, ואנחנו ננסה ממש את כל השאלות לרכז ככה, ולשאול, יש גם משהו כמו 20 שאלות שקיבלנו עוד לפני השידור, ננסה לעלות על כולם, ננסה, נראה אם נצליח, אז יאללה, אפשר להתחיל. טוב, אז כמו שאמרתי, המחקר שלנו עוסק במה שאנחנו עושים בטכניון, בעצם עוסק במה עוזר למוח להתפתח בצורה טובה יותר, ומה אולי קצת מפריע. ובשביל זה, הכלי המרכזי שאנחנו משתמשים בו, זה MRI, ואני עוד מעט אספר לכם איך בדיוק עובד MRI, זאת פשוט מכונה קסומה. מה שאתם רואים כאן, זה אותי משחקת משחקים עם ילדים בפרויקטים שלנו, אנחנו בדרך כלל מתחפשים, כאילו אנחנו, כאילו טסים לחלל,
ואני אדבר עוד מעט קצת יותר על זה. אבל המכשיר הזה משמיע קולות שהם בעצם קולות של צילום. וככה אחר כך אנחנו מקבלים תמונות של הפעילות המוחית שלנו. מה אנחנו עושים, במה אנחנו מתמקדים, כי מוח זה דבר מאוד מאוד, הוא לא כל כך גדול כמו שאתם רואים, יחסית לאיברים אחרים בגוף שלנו, אבל הוא מאוד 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 מורכב. ואחד הדברים שמאוד מעניינים אותנו, זה איך בעצם בן אדם מצליח ללמוד לקרוא, לא רק בן אדם מבוגר, אלא ילד קטן, בן 5 או 6, איך אנחנו מצליחים לעשות את זה. וביום בהרצאה היום, בשיחה שלנו ביחד, אנחנו נדבר על מבנה ותפקוד מוחי. אני קצת אספר לכם ממה מורכב המוח שלנו, איך אנחנו מצליחים להפעיל אותו ומה חשוב חשוב שיקרה. נדבר ממש בנגיעה על התפתחות מוח בילדים, ואני אנסה להסביר לכם מהי התקופה הכי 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 חשובה בהתפתחות המוח, ואז נדבר קצת על קריאה. ואיך המוח שלנו מצליח לקרוא, אני יודעת שזאת אחת השאלות שילדים שאלו לפני ההרצאה, ואחר כך נדבר על המוח בקריאה, ועל המוח בזמן חשיפה למסכים. אז אם אנחנו נשאל את עצמנו, מה מאוד מאוד חשוב שיקרה כדי שמידע, ומידע זה יכול להיות משהו שאנחנו רואים, או משהו שאנחנו שומעים, או אפילו משהו שאנחנו חושבים, שיעבור בקלות, מאזור לאזור במוח, חשוב שהפעילות של המוח תהיה תקינה, ושהמבנה של המוח יהיה תקינה. זה שני דברים שונים. אני אנסה להסביר לכם איך הדברים האלה שונים אחד מהשני, על ידי הסתכלות על נשווה את הדברים למכונית שנוסעת על הכביש. בואו תראו. קודם כל מה שאתם רואים פה עכשיו על המסך, זה תא עצב, חלק אומרים עצב, זה תא עצב. זה בעצם התא הכי קטנטן במוח שלנו, שמעביר מידע מאזור לאזור. אוקיי, אז אם נשווה את התא הזה לרכב, המעבר החשמלי בין תא לתא במוח שלנו, בעצם בכל הגוף, בכל תאי הצו בגוף, הוא בעצם כמו רכב שנוסע ממקום למקום. אוקיי, אנחנו צריכים שהרכב יהיה חזק, שהמנוע שלו יהיה חזק, והוא לא פתאום ייתקע לנו בדרך, נכון? שלא ייגמר לנו הדלק. ככה אנחנו גם רוצים שיעבור המידע מאזור לאזור במוח שלנו, בצורה חלקה ומהירה. ובאמת ככה הוא עובר, בדיוק כמו המכונית עוברת ממקום למקום, כך עובר המידע החשמלי ממקום למקום במוח שלנו. זאת אומרת שאם אני רואה משהו, המידע עובר מהעיניים, החלק האחורי של המוח, אחורה, יובל, אחורה, חלק האחורי של המוח, ואז אנחנו חושבים לעצמנו, רגע, מה ראינו? מה זה היה? אנחנו ממשיכים לחשוב על זה. אז ככה מידע עובר בצורת חשמל. אבל, כמו שאמרתי, מה שחשוב זה לא רק העוצמה, זה לא רק שהאוטו יהיה חזק והמנוע יהיה חזק ויהיה לנו דלק, אלא גם שהכביש יהיה תקין וחזק. מה זאת אומרת? בואו נראה מה יקרה, מכירים בטח את המפה הזאת של המדינה היפהפייה המדהימה, הכי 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 מדהימה בעולם שלנו, נכון? מכירים? מזהים? ישראלוש. מה יקרה אם יהיה לנו בור באמצע כביש החוף, שזה הכביש שמחבר את חיפה עם תל אביב? תסתכלו פה על המפה. יש לנו את הדרך, חיפה, זה עיר אחת מרכזית, תל אביב, זה העיר השנייה, ומה יקרה אם יהיה לנו בור? האם הרכב יוכל לעבור בקלות ממקום למקום, או שהוא פתאום יתקע ויהיו לנו פקקים, ואבא ואמא יחזרו עצבניים, ואוף, ומה קרה? זה לא יהיה נעים, נכון? ממש לא. לא כל כך. לכן מה שחשוב, כדי שהמוח שלנו יעבוד בצורה תקינה, הוא גם שהמידע יעבור בצורה מהירה מאוד וחזקה, שהמידע החשמלי, שהחשמל יעבור מהר מאזור לאזור, וגם שהכבישים שמחברים אזורים שונים יהיו חזקים ובלי בורות. כמו שאתם רואים גם כאן, בתמונה של המוח הזה, אזור מחובר לאזור עם קשר חזק, בדיוק בדיוק כמו את העצב הארוך הזה שמחבר אותו, כביש כזה ארוך. לכביש הזה קוראים מיילין, אקסונים. שם עובר המידע החשמלי שלנו במוח.
ולכן, הנה תמונה של שתי ערים מלמעלה. ואיפה אתם חושבים שיהיה לנו יותר קל לעבור מרחוב לרחוב? בעיר המבולגלת הזאת מצד ימין עם מלא מלא כבישים שבורים וגשרים שבורים, או בעיר המאוד מסודרת הזאת? איפה שיש חץ, נכון? יפה מאוד. אנחנו רוצים שהמוח שלנו יהיה, שהמבנה שלו יהיה מסודר, ושהאות החשמלי יעבור בקלות. ולכן אני עכשיו רוצה לספר לכם על התפתחות המוח בילדים. תראו איזה פלא, מה קורה במוחות המופלאים שלכם. בשקף הזה אתם רואים, למטה, בתמונות שלמטה, אתם רואים בעצם ילד שמתפתח. אתם רואים בטן של אמא בהיריון, שנמצא שם תינוק עם מוח שיש לו כבר את התאים האלה, תאי העצב שאנחנו מדברים עליהם ומתחברים אחד לשני. עד מצב שתינוק נולד ואמא או אבא מדברים אליו וקוראים, מקריאים לו ספר ביחד עם התינוק, ולפעמים הילד כבר גדל והוא לוקח ספר לבד והוא מסתכל והוא רואה את כל האותיות והתמונות, עד שהוא כבר כמעט יודע לקרוא ומזהה את האותיות בעצמו, ובסוף יודע לקרוא. המוח שלנו וההתפתחות שלו מותאמים להתפתחות שאתם רואים גם למטה. בהתחלה, מהרגע שעוד התינוק בבטן, כשהוא בר, עד גיל שנתיים, אתם רואים שכל התאים האלה, מה שהקווים האלה שאתם רואים, זה התאי עצב שהראיתי לכם קודם, התא הקטנטן הזה. הם מתחברים אחד שני, והקשרים האלה מאוד מאוד חשובים ללמידה. ככל שאני רואה יותר ספרים, וככל שמדברים אליי יותר, אז נוצרים לי יותר קשרים בין התאים. הקשרים האלה, אלה הכבישים שדיברתי עליהם קודם. ככל שיווצרו לי יותר כבישים, המוח שלי יוכל להעביר מידע בצורה יותר טובה. ומגיל שנתיים עד גיל שש, יש איזשהו פקח, שמתחיל לסדר את הכבישים, הוא אומר, רגע, הכביש הזה הוא לא כל כך בשימוש, אני לא צריך אותו עכשיו, זה סתם ייקח כסף ותחזוקה לתחזק אותו, ושיהיה מסודר, אז לא צריך אותו. אז עד גיל שש, זה בעצם הזמן שהמוח שלנו בונה הרבה מאוד יסודות, כבישים ותשתיות של כל הדבר הקסום הזה שנקרא המוח שלנו. אני רוצה לומר לכם, שלא רק שכל הקשרים האלה קורים בתוך המוח המדהים שלנו, אלא שהוא גם גדל. המוח מגיל לידה, שאתם רואים פה בקטנטן בצד שמאל, עד גיל חמש הוא מגיע ל-90% מהגודל שלו של מוח של בוגר, של מוח כמו של אבא ואמא. זאת אומרת שהוא גם גדל. אז מה זה בעצם אומר לנו? זה אומר לנו שעד שאנחנו מגיעים לכיתה א', אנחנו צריכים בעצם לבנות את הבסיסים של כל הדברים שאחר כך נלמד במהלך החיים שלנו. כמו הבניין, כשאנחנו יש לנו בניין, הבסיס והיסודות, אם הסתכלתם פעם מהחלון, אם בונים אצלכם ליד הבית בניין, אתם רואים שמשקיעים הרבה הרבה זמן בחפירות, ושמים יתדות חזקים, ושכבות של בטון, ומשקיעים המון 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 זמן על זה. כדי שגם הבניין שיהיה מאוד מאוד גבוה, הוא יהיה יציב, והוא לא יעוף מהרוח, אנחנו לא רוצים שזה יקרה. מה קורה אחרי גיל חמש ושש? זה לא שפתאום המוח שלנו אומר, טוב, די, מספיק, אני עכשיו לא רוצה. זה לא קורה. אלא הוא משתמש בכל הכבישים שאנחנו בנינו כדי ללמוד הרבה מאוד דברים אחרים, כמו קריאה, כמו כתיבה, כמו חשבון, שהוא בהתחלה קצת פשוט, אבל הופך להיות אחר כך יותר מורכב. כמו היכולת שלנו לקרוא סיפורים נורא נורא ארוכים, ותחשבו, בגיל לפעמים 12-13 ילדים קוראים את הספר הרי פוטר, כמעט אין בו תמונות, והוא נורא נורא ארוך. בגיל 6 קשה לקרוא את הספר הזה. זאת אומרת שאנחנו מתחילים לאט לאט לפתח יותר ויותר מיומנויות ויכולות, ובשביל זה צריך את הבסיס. ועל הבסיס הזה אני אדבר איתכם היום. אז איך המוח שלנו יודע לקרוא? אז צ'יק צ'יק צ'יק, ראיתם איך הלכתי איתכם מהרגע של העובר של הבטן, ואופ, הגענו לכיתה א', זה היה ממש ממש מהיר, כמעט לא שמנו לב תוך 5 דקות. הגענו לכיתה א', ובכיתה א', מה צריך, בעיקר מה לומדים? לקרוא,
יש כאלה שכבר מכירים את האותיות כשמגיעים לכיתה א', יש כאלה שלא, וזה בסדר גמור. יש פה, בוא נראה כמה ילדים יש פה שהם בכיתה א'. תרימו רגע את היד, כל הילדים שהם בכיתה א'. בוא נראה כמה ילדים יש פה. יש פה את איתמר כץ, ויש פה מי עוד מרים את היד, וברי דקל אני רואה. איזה מי כיף. מי עוד בכיתה א', הנה אני עובר רגע, נועם של עומר ומיכל, וזאב יפרח, ושלמה סולומון, רק עושה תודה, ואביגיל, אני רואה שם יש ילדים שהם בכיתה א', וצור, ואביטל ובלך, וגם אלה ויונתן, וואה, יש פה המון המון ילדים בכיתה א', אוקיי, אז הנה, זה מאוד חשוב שהם ישמעו מה קורה בכיתה א'. אז זה מאוד מתאים להם, אנחנו נסביר להם כמה המוח שלהם עובד קשה כשהוא לומד לקרוא, זה נורא לא פשוט לו. בואו תראו מה היה פעם. לפני שהמציאו את הכתב, לפני יותר מ-5,000 שנה, היו תמונות, והתמונות הייתה להם משמעות של מילה. אז אם הייתי רוצה להגיד למישהו, ציפור שתתה מים, אז הייתי מציירת פה ציור של ציפור, והייתי עושה קנקן של מים. לא כל כך קשה, רק לא לוקח הרבה זמן לצייר את זה, נכון? זה לא כל כך קל, ולכן נכון. הם ציירו את הכתב. אז שימו לב, היום בעצם יש לנו כל כך הרבה דרכים לתקשר, שבהן אנחנו משתמשים, בדרכים האלה משתמשים בכתב ולא בציורים, שבעצם אנחנו כחוקרים, כמדענים, שאלנו את עצמנו, האם המעבר הזה מציורים לכתב, זה משהו שהוא כל כך קל בשביל המוח. אני חושבת שאתם מתארים לעצמכם מה התשובה. קשה מאוד. תראו כמה חיצים יש כאן על המוח הזה, שכל כך כל כך מתאמץ. אני מתחילה מהמספר אחד, כשאנחנו רק רואים משהו, מערכת ההקשבה שלנו, של המוח, מתעוררת. היא נמצאת כאן, במצח שלנו. היא אומרת, אני רואה משהו, אני רואה משהו, זה כנראה חשוב. מיד האזורים ששייכים לראייה מתעוררים. מה זה? זה אותיות? רגע, זה אותיות אני מכיר? אם אני מכיר, אני מתחיל אולי לפענח את האותיות האלה כשאני לומד לקרוא. זה קורה באזורים העליונים. אני מתאים את האותיות לצלילים. אני מזהה את המילה הזאת. בום, אזור אחר במוח פועל, האזור של הבנק של המילים. מיד אחרי זה, אני צריך להבין מה המשמעות של המילה. הופ, אזור של הבנה, פעיל באזור הזה. ואז אני קורא את זה, שזה בכלל באזור הזה, באזור הקדמי. כל התהליך הזה קורה בכל פעם שאנחנו קוראים מילה אחת. תחשבו כמה מהר המוח צריך לעשות את זה שאתם קוראים ספר. ממש כל הכבוד לכם. מאוד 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 קשה ללמוד לקרוא. אבל אנחנו עושים את זה הרבה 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 פעמים, זה כל מיני כבר על אופניים. בהתחלה זה קשה, ומהרבה אימון זה הופך להיות קצת פחות קשה. איך אני יודעת את כל הדברים האלה שאני אומרת לכם? אתם יכולים להגיד, זה אולי סתם המציינית. איפה אנחנו יודעים שהיא באמת? יש לנו את הכלים המאוד מאוד מיוחדים האלה, כמו ה-MRI שהראיתי לכם קודם, ועוד כלים אחרים שמאפשרים לנו לצלם את הפעילות המוחית. ופה אתם רואים דוגמה, יש דברים שאנחנו רואים כמו קרחון, אנחנו לפעמים רואים רק את הקצה של הקרחון, שזה איך ילד קורא, ומתחת לקרחון, למטה, אנחנו רואים את כל האזורים שאחראים על יכולות שמאפשרות לנו לקרוא, כמו זיהוי צלילים, כמו קשב, כמו זיכרון, דברים שאנחנו לא יכולים לראות כשאנחנו רק מסתכלים על ילד קורא, אז בשביל זה אנחנו משתמשים בכלים האלה. אז עכשיו אתם כולכם הפכתם... אני רוצה לשאול שאלה, יש פה שאלה מיראל בן דוד, כן. הרי פעם השתמשנו בהירוגליפים, בכתב שהוא ציורי, ועכשיו אנחנו משתמשים בכתב רגיל, אבל פתאום בשנים האחרונות יש לנו אמוג'ים. האם קורה במוח אותו פעולה של קריאת סמלים או קריאת ציורים כשאנחנו קוראים אמוג'ים? זאת שאלה מצוינת. כל הכבוד, אני מזמינה את הילד החמוד הזה לחקור אצלי במעבדה, כי זאת באמת שאלה נהדרת שאנחנו לא יודעים את התשובה אליה. אני יכולה לומר שכשאנחנו רואים אימוג'ים כאלה, אז אין לי את ההתאמה של האותיות לצלילים, אני לא בהכרח יכולה להרכיב משפטים, כי אני די מוגבלת לאימוג'ים שיש לי בטלפון או במכשיר, ולכן המוח שלנו מתאמץ קצת פחות כשהוא מתקשר באימוג'ים.
אבל מה קורה באמת במוח כשאנחנו רואים רק אימוג'ים, אם אנחנו מבינים את המשמעות? זאת שאלה נהדרת. ואני רוצה להגיד, יש פה מישהו שממש רוצה לשאול שאלה דחופה, תגידי לי, שנגיע לזה עוד מעט, אז זה מצוין. משפחת איצקוביץ' רוצים לדעת, מה השעה הכי מאוחרת, המומלצת, לצפייה בטלוויזיה עבור ילדים? נגיע לזה אולי עוד מעט? אנחנו אולי נגיע לזה בהמשך. אני רוצה רק לומר שאני לא כל כך אוהבת להמליץ על דברים, כי אני לא ממליצנית. אני יודעת להגיד מה אנחנו בודקים ומה חקרנו. ואני חושבת שאולי בסוף השיחה שלנו, אנחנו נדבר על שעות, על מה אנחנו יודעים על שעות של צפייה במסכים, על מה אנחנו יודעים על כמות של צפייה במסכים. אז אנחנו נגיע לזה אולי בהמשך. בסדר? מעולה. טוב, אז אמרנו שאנחנו יכולים לבדוק פעילות מוחית על ידי מכשיר ה-MRI, ופה אנחנו רואים את הבן שלי יאירי, באחד הפרויקטים שלנו, שהוא השתתף אצלנו בפרויקט, ואני חושבת שאני אדלג על הסרטון הזה, כי אין לנו כל כך הרבה זמן, ואני רוצה שכולכם תספיקו לראות את הדברים המרכזיים. אז בואו נסתכל על מה אנחנו יודעים שקורה למוח שלנו כשאנחנו קוראים וכשאנחנו מקשיבים גם לסרטון. מאוד מאוד מעניין, גם בילדים שכבר יודעים לקרוא, וגם בילדים שעדיין לא יודעים לקרוא. דיברתי איתכם על התקופה מאוד מאוד חשובה הזאת, עד גיל 6. אז מה שעשינו, אנחנו קראנו למעבדה לילדים שהם עד גיל 5, בני 3 עד 5, ובדקנו כמה ההורים שלהם מקרים להם סיפורים, כמה ספרים יש להם בבית, כמה זמן הם מבלים עם כל מיני משחקים וספרים שיש להם בבית, ובדקנו את הפעילות המוחית שלהם בזמן שהם מקשיבים לסיפור. מה שמצאנו זה שילדים שההורים שלהם מקריאים להם יותר סיפורים ושיש להם יותר ספרים בבית, ושהם מסתכלים על הספר לפעמים, גם אם לא מקריאים להם סיפור, שהילדים האלה מקשיבים לסיפור, שימו לב למוח שלהם כאן בצד שמאל, אנחנו רואים פעילות באזורי הקשבה, אזורי קשב, פעילות גבוהה כשהם מקשיבים לסיפור, וגם פעילות באזורי ראייה, למרות שהילדים האלה לא ראו שדבר כשהם הקשיבו לסיפורים שלנו. בעצם מה שאנחנו עסקנו, זה שילדים שמסתכלים יותר על ספרים, האזורים במוח שלהם שאחראים על דמיון, הם יותר מתורגלים לדמיין את הסיפור, כמו סרט כזה שאנחנו רואים בדמיון שלנו, אנחנו יודעים שלפעמים כשמקשיבים סיפור אנחנו רואים סרט, לפעמים קשה לנו להפסיק לקרוא כי אנחנו בתוך הסרט. אז הילדים האלה מתורגלים בלהפוך את הסיפור לסרט במוח. עכשיו, למה זה חשוב? כי אותו אזור בדיוק, אתם זוכרים את האזור שאמרתי לכם שקורא מילים כאן מאחורה? זה בדיוק אותו אזור שבכיתה א', ב' וג', וגם כשאנחנו גודלים, ישמש אותנו לקריאה. זאת אומרת, שכשאנחנו מקשיבים לסיפורים בגיל צעיר, המוח שלנו מתכונן ובונה את הבסיס ואת הכבישים לקריאה אחר כך. אז נורא נורא התרגשנו מהממצא הזה, ממש ריגש אותנו. ואז אמרנו לעצמנו, אוקיי, אז רגע, בוא נראה, יש לזה קשר לכמות, לזמן של קריאה? לקחנו ילדים בני 8 עד 12, שזה ילדים שכבר יודעים לקרוא, ובדקנו כמה זמן הם קוראים. קוראים סיפורים, קוראים עיתונים, קוראים כל דבר שהם קוראים, אבל לא ממסך, מנייר, מדף או נייר או ספר. ואז בדקנו בילדים האלה, ככל שהם קוראים יותר זמן, האם האזור שאחראי על ה... זיהוי מילים שדיברתי איתכם עליו, שהוא מצוין כאן בנקודה שחורה, כמה שאתם רואים אותה, כתוב אזור קריאת מילים, האם האזור הזה מדבר יותר טוב עם אזורים שקשורים לקשב, לשפה ולראייה, שהם אזורים של קריאה בסופו של דבר? ומצאנו שכן, ככל שילדים מבלים יותר זמן בקריאה, האזור שאחראי על זיהוי מילים הוא פעיל יחד, בצורה טובה יותר. טובה יותר זה אומר שהם עובדים ביחד. לא אחד עובד ואז השני ישן ומחכה ואז הוא נדלק. לא, הם עובדים ביחד. יחד עם האזורים הכל כך כל כך חשובים האלה לקריאה. אז זה נורא שימח אותנו. ונשארה לנו עדיין שאלה פתוחה. האם לצפות בסרט
לראות דפים של סיפור ולשמוע סיפור זה אותו דבר או לא אותו דבר. אז עשינו עוד מחקר. ועכשיו בילדים שהם קצת יותר קטנים, ילדים בני 6, הראינו להם בתוך ה-MRI סרט, סרט אנימציה שזה סרט מצויר, מול מצב אחר שלאותם ילדים הראינו אחר כך דפים מצוירים, והם שמעו סיפורים כמו ספר. אנחנו עדיין לא יכולים להכניס ספר לתוך ה-MRI, זה קצת קשה, כי שוכבים, אז אי אפשר לראות ספר מלמעלה. אז זאת הייתה הדרך שלנו לבדוק את הדברים. ותראו מה מצאנו, תסתכלו פה בצד ימין על התמונה של המוח, אתם רואים שזה מאוד מאוד כחול, ואתם רואים גם שכל האזורים מחוברים אחד לשני, כי זה בדיוק הקשים שדיברנו עליהם. ומה שמצאנו, זה שבזמן סרט, המוח פחות נשען, הוא פחות משתמש באזורים של הקשבה ובאזורים של ראייה, לעומת כשאנחנו קוראים ספר או רואים תמונות ושומעים את הסיפור. עכשיו זה קצת מוזר, כי סרט רואים, נכון? אז למה לא פועלים אזורי ראייה? למה הם לא משתתפים? העניין הוא שהם משתתפים פחות. וזה בדיוק התחושה הזאת שאמרתי, של השעמום הזה, שאני יושב כזה ו... לאט לאט אני משתעמם כשאני רואה את הסרט, אני יכול לחשוב לי על דברים אחרים. כשאני קורא ספר, אני יכול לחשוב על דברים אחרים? אני שוכח, ואז אני צריך לחזור עוד פעם על מה שקראתי, נכון? כי אני לא יכול לעשות. אז הספר, הוא מכריח אותנו להיות בפוקוס, כל הזמן להיות בשורה שאני הייתי. כל הזמן לזכור מה קראתי ולדמיין את הסרט, אחרת זה קצת משעמם, לדמיין את הסרט בראש שלי, לא לקבל אותו ככה מוכן. ובגלל שזה קצת יותר קשה מלראות סרט, זה גם יותר מאמן את המוח שלנו ומכין אותו. בואו נראה מה קורה עם מסכים. עכשיו באופן ספציפי, ייחודי, מסתכל על מסכים. אנחנו מדברים על, עכשיו נגיד קראנו ספר, אנחנו מדברים עכשיו שאנחנו מסתכלים על מסך, לא שאנחנו משחקים, אלא שאנחנו קוראים ממסך, נכון? זהו, אנחנו עכשיו בינתיים, עכשיו בזמן שאנחנו מדברים, סיימנו, קצת לפני הקורונה בעצם, סיימנו מחקר במעבדה, פרויקט גדול, שבדק איך הפעילות המוחית שלנו נראית כשאנחנו קוראים מדף, מול איך הפעילות המוחית שלנו נראית כשאנחנו קוראים מהמחשב או ממסך. עדיין לא נעשו מחקרים כאלה, אנחנו לא יודעים מה התשובה, אבל כן נעשו מחקרים שהם לא מחקרי מוח. והמחקרים שהם לא מחקרי מוח, בסוף נורא חשוב לראות, אנחנו יכולים להגיד, מה זה משנה אם זה מחקר מוח או לא? כאילו, זה טוב לי או זה לא טוב לי? אז אני יכולה להגיד שממחקרים שהם לא מחקרי מוח, רואים שההבנה, גם אצל ילדים וגם אצל מבוגרים, ההבנה כשקוראים ממסך, גם מקינדל וגם מאייפדים וטאבלטים וגם ממחשב, היא קצת פחות טובה, לעומת אם שקוראים מדף ועיפרון, מדף, סליחה, או מספר. נטען שמבחינת תחושה ומבחינת חושים, החושים שלנו יותר מגורים דווקא כשאנחנו מסתכלים על הספר ומחזיקים את הספר. יכול להיות שכשאנחנו מסתכלים לפעמים במכשירים החכמים, אנחנו גוללים כזה מהר אם פתאום משהו משעמם לנו, אנחנו פשוט פיצים את זה הלאה, או שפתאום קופץ לנו איזה משהו אחר שמעניין אותנו, אז הוא מסיח את דעתנו. הדבר הזה לא קורה בספר, או בדף. ולכן יכול להיות שזאת הסיבה שיותר קל לנו להבין טוב יותר כשאנחנו קוראים מספר או מדף, אנחנו מסתכלים על זה, אני חייבת לכם תשובה על זה. בואו נסתכל כמה השתננו לאורך השנים. הנה פה ילדים, בשנת 1998, זאת שנה ממש ממש עתיקה. סתם, אני הייתי ילדה בגיל הזה, ואני לא שיחקתי כדורגל, אבל אהבתי לשחק בחוץ, תופסת, וכל מיני משחקים שמשחקים בחוץ, ומחבואים. היום, בשנת 2020, ילדים יותר אוהבים להיפגש אחד עם השני, כשכל אחד עם הסמארטפון שלו, עם הטלפון החכם, בבית אחר, או שהם ביחד עם סמארטפונים, אבל הם לא כל כך מדברים, כל אחד בסמארטפונים שלו. בואו נראה איך השתננו, ואיך המוח של ילדים יכול להשתנות בגלל זה. אז ככה, קראנו למעבדה, לילדים בני 3-5, ילדים לפני שהם יודעים לקרוא, ובדקנו כמה זמן
הילדים האלה משתמשים במסך. ולא רק בדקנו בשעות כמה זמן אתה משתמש, אלא מה אתה עושה עם המסך? אתה מקשיב לסיפור? אתה משתמש בכל מיני אפליקציות כאלה חינוכיות שיש לילדים? מה בדיוק אתה עושה? יש לנו מין שאלון כזה? מילינו את השאלון וקיבלנו איזשהו מספר, והמספר הזה הוא בעצם מספר שמראה כמה הילד הזה חשוף למסך. בדקנו את הכבישים במוח של הילדים האלה, את המבנה שלהם, אתם רואים את הכבישים כאן בכחול. לצערי הכחול הזה זה סימן לא כל כך טוב. מה זה אומר? מה שאנחנו רואים, הצבעים בתמונות שלנו של המוח, כשזה כחול אז זה אומר שיש ירידה, וכשזה אדום זה אומר שיש עלייה. זה אומר שמה שראינו זה שככל שילדים בני 3-5 חשופים ליותר מסכים, לא משנה איזה מסך, זה יכול להיות אפילו מסך, משהו חינוכי שהילד עשה על המסך, אבל ככל שיהיו חשופים ליותר שעות של מסך, הכבישים האלה שדיברתי, המסילות שבהם עובר החשמל, הם היו פחות מסודרים. המסילות היו פחות מסודרות, וגם הכבישים היו פחות מסודרים. ואלה המסילות שאתם רואים כאן בכחול, ותראו למה הן קשורות, עוד פעם בדיוק לאותם היכולות שדיברנו עליהן, יכולות קשב, יכולות צפה ויכולות ראייה, ועוד כל מיני יכולות אחרות. זה ילדים שלא יודעים לקרוא. מה קורה עם ילדים שיודעים לקרוא? זוכרים את התמונה היפה שהראיתי לכם, שככל שקוראים יותר, אז יש בעצם חיבור יותר טוב בין האזור של קריאת המילים, כאן שהוא היה בכחול, בשחור סליחה, עם שאר האזורים במוח של, שנראו באדום, כי ככל שקוראים יותר, אז המוח פעיל יחד באזורים האלה, וכך הוא מתאמן. את אותם ילדים מדדנו להם את זמן המסך, ואתם רואים את זה פה בכחול, הסברתי לכם שכחול זה קצת פחות טוב אצלנו, אז מה שמצאנו, זה שככל שילדים היו חשופים ליותר שעות של מסך, אפילו שהם כבר ידעו לקרוא, בגיל 8-12, החיבור היה הפוך. כשהאזור של קריאת המילים פעל, שאר האזורים לא כל כך דיברו איתו. וזה הדבר לא כל כך טוב בשבילנו. מה זה אומר? האם הקריאה של הילדים האלה נפגעת? האם יכולות אחרות נפגעות? אנחנו לא יודעים. זה משהו שאנחנו פרסמנו, אתם רואים, בעיתון מדעי לפני שנתיים. על זה בעצם הפודקאסט ששמעתם, שעשיתי עם יובל. ואנחנו עכשיו מסתכלים ובודקים, האם זה משפיע על קריאה? האם זה משפיע על יכולות אחרות? האם כמו שאמרתם ששאלו פה, שאלה מצוינת, אם אני קורא בטאבלט, זה דומה או שונה מבחינת פעילות מוחית? אנחנו מסתכלים על כל הדברים האלה ממש ממש בימים אלו. אז אני רוצה לסכם את כל מה שלמדנו. רגע, אז לפני שאת מסכמת, לפני שאת מסכמת, אז בעצם... אם אמא שלי באה ואומרת לי, אל תראה כל כך הרבה זמן מסך, זה לא בריא לך, אני יכול להגיד לה, תקשיבי, אנחנו עוד חוקרים את זה, עוד לא יודעים בוודאות. כן? אנחנו יכולים להגיד שאנחנו יודעים שזה באמת לא כל כך מיטיב עם המוח שלנו. אנחנו יכולים לומר שכל דבר במינון הוא בסדר. לדוגמה, חטיפים, זה בריא או לא? לא כל כך, אבל אם נאכל קצת, אז זה לא יהיה נורא. אם נאכל כל הזמן, אז זה לא יהיה בריא. ואני חושבת שאפשר להתייחס למסכים בזהירות מאוד מאוד רבה. יש המון דברים שאנחנו עוד ממש ממש לא יודעים. באופן יחסי, זו טכנולוגיה שהיא חדשה. זאת אומרת, רק בשנים האחרונות, הסמארטפונים הפכו להיות כל כך זולים, שכולם יכולים לרכוש אותם, והם גם מתאים, וגם לילדים רוכשים אותם. אבל לא באמת יודעים איך זה משפיע על מוח של ילדים. לא יודעים. יש המון מסכים, זאת אומרת, נגיד, יש לנו פה את ניצן. אז ניצן, היא יכולה לראות 3 או 4 שעות טלוויזיה ביום, ובערי יכול לשחק איזה משחק כזה מגניב בפלאפון שגורם לו לחשוב, ומישהו אחר קורא ספר בטאבלט, אין מסך אחד, יש כאילו כל מיני סוגים של מסכים, אנחנו יודעים היום מה כל מסך, או שזה עוד אנחנו צריכים לחקור מה ההשפעה של כל מסך ומסך, כל דבר, אם אנחנו משחקים משחק, או סתם רואים תוכנית כמו זומבים, מה, איפה אנחנו שם? אנחנו, תשובה הפשוטה זה שאנחנו עדיין לא יודעים, כי גם יכול להיות שיש איזושהי השפעה לשימוש מתמשך,
זאת אומרת, אם ילד אחד משחק 3 שעות ורק עכשיו הוא התחיל, לעומת ילד שכבר 10 שנים משחק 3 שעות ביום, יכול להיות שיש לזה משהו מתמשך, אנחנו לא יודעים מה התשובה. יש מחקרים שמסתכלים על השפעה חיובית של אימונים מאוד ספציפיים במחשב. מה זה אימונים ספציפיים? יש כל מיני משחקים כאלה, שהמטרה שלהם זה לאמן קריאה, או לאמן קשב וריכוז. המשחקים האלה הספציפיים, המטרה שלהם היא לאמן יכולת מסוימת. זה גם מסך, אבל משתמשים בו בזמן קצוב ביום, נכון? אם קורה שמסביר לך מה לעשות, אני חושבת שהרבה אפליקציות אחרות הן לא כל כך כאלה, ויש לנו נטייה פשוט לצלול לתוכם ולא לשים לב איך שהזמן עובר, וזה לא טוב. אז אנחנו נוכל קצת לסכם, ואז אני ממש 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 רוצה לשמוע את כל השאלות שלכם. יש לנו הרבה. יאללה, יש לי זמן. טוב, אז קודם כל אנחנו למדנו שחזרה על פעולה מאתגרת בשביל המוח, כמו הקשבה לסיפורים שזה לא קל, כמו אימון בקריאה, זה יוצר קשרים מוחיים בילדות מאוד מוקדמת, ומחזק את הקשרים שלנו בין התאים בילדות מאוחרת. זה מאוד מאוד טוב. לא פשוט לקרוא, ודווקא בגלל שלא פשוט לקרוא, ככל שאנחנו נתרגל ונחזור על הפעולה הזאת, היא תהיה לנו הרבה יותר קלה ואוטומטית. אני רוצה לתת דוגמה של חדר כושר. אתם קצת קטנים עדיין, אבל בוא נגיד שנגיד עכשיו אתם רוצים להתאמן בריצה, אפילו בבית הספר, או במשחק כדורגל. בהתחלה כשמתאמנים על משהו, קשה. אבל לאט לאט שאנחנו עוזרים עליו שוב ושוב, הוא הופך להיות קצת יותר קל, וקצת יותר קל. המוח שלנו בדיוק אותו דבר. תחשבו שהמכוניות האלה נוסעות על הכבישים, בהתחלה הן נוסעות לאט, כי הן לא כל כך מכירות את הכביש, אחר כך נוסעות מהר ומהר ומהר, ונבנים עוד ועוד קשרים. אז זה מאוד מאוד חשוב לחזור על הפעילות. כשאנחנו משתמשים במסך, אנחנו מגרים קצת פחות את אזורי הראייה, וגם את אזורי הקשב. למרות שנראה לנו שאנחנו משחקים בכל מיני משחקי מחשב, ואנחנו ממש ממש בתוך זה, אנחנו לא לגמרי מאוד מאוד בתוך זה. יש לנו במוח מערכת שאחראית על תחושה טובה, שזה אומר שכל פעם שאנחנו מקבלים עוד נקודות, הנה, הנה, אמא, אני רק חייב, אני חייב, הנה עוד אחד, הנה אני מנצח, הנה אני מנצח, הנה אני עושה עוד ספור אחד. אנחנו לא יכולים להפסיק, ועל זה עובדים הרבה מהמשחקים האלה של המחשב. אז לא בכך אנחנו מגרים את האזורים האלה, גם שם אנחנו נכנסים לאיזשהו מצב אוטומטי, לא מצלן. אנחנו לא יודעים מה עדיף, כמו ששאלתם אותי, וצריך עוד ועוד ועוד מחקרים, ומה ההשפעה על יכולות קריאה, אנחנו לא יודעים מה שפה. כן חשוב מאוד מאוד ילדים לקרוא לפחות, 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 15 דקות ביום עם אבא ואמא, או לבד, וגם כשגדולים, אני גם אוהבת להקריא לילדים שלי הגדולים, שיש לי ילדה גדולה בת 11, נורא כיף להקריא סיפור ביחד, אפשר לדבר על כל מיני דברים, ולדיין ולחשוב על מלא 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 מחשבות ורעיונות, יש לנו מלא פרויקטים אחרים, שאתם יכולים להיכנס אלינו לאתר ולהסתכל מה שאנחנו עושים בטכניון, פרויקטים של כיפים כיפים, ורציתי להודות לכם על ההקשבה שלכם, ולהקשיב עכשיו לכל השאלות המחשבות. אז יאללה, בוא נשאל שאלות, אבל אני חושב שמה שלמדתי זה שצריך לקרוא 15 דקות ביום, אבל גם צריך להיות קצת במחשב או במסך, לעזור למוח קצת אולי להירגע. לא יודעים, אבל זה מאוד מעניין. אז יש פה כל מיני שאלות שנשלחו אלינו, ותכף אנחנו נגיע לשאלות בצ'אט. האם יש קשר בין הפרעת קשב וריכוז ומסכים? אז ככה, כשאנחנו מדברים על הפרעת קשב וריכוז, זה סוג של הפרעה שהיא מאובחנת על ידי נוירולוג או רופא. אז הפרעת קשב וריכוז זאת הפרעת קשב וריכוז, ויש לה גם גורמים גנטיים, כן? אני לא מומחית להפרעת קשב וריכוז. אבל מה שראיתם, שראיתי לכם בתמונות, שהמוח פחות מגויס, כאשר אנחנו משתמשים במסך. אז האם זה גורם להפרעות קשב וריכוז? אני לא יודעת. האם זה פחות מאתגר את המוח שלנו? כנראה שכן. ארגון הבריאות העולמי, דרך אגב, ממליץ על זמן מסך של שעה ביום, לא יותר, לילדים עד גיל 5. אז וגם, כן. וגם לא לבד, אלא עם הורה, בזמן שההורה מדבר עם הילד. זה מאוד מאוד חשוב. זאת אומרת, גם כשאנחנו יושבים מול הטלוויזיה,
לא לצפות בצורה כזאת פסיבית שהמוח שלנו זולג לו לכל מיני מקומות, לא לשבת לשחק בטלפון בזמן שאני צופה בטלוויזיה, ככה בדאבל מסך מה שנקרא. אפשר לדבר עם מי שיושב לידי על מה שאני רואה, ואז אני מגייס את עצמי יותר. את חושבת שיש דבר כזה שנקרא מסך טוב? אני חושבת שיש דברים טובים שאנחנו יכולים לעשות עם המסך, על המסך. קריאת סיפורים לדוגמה מהמסך, כמו שאמרתי, אנחנו עדיין לא יודעים אם זה יותר או פחות טוב, אנחנו בודקים את זה. המסכים או האינטרנט בעצם פותח לנו עולם אדיר של ידע שלא היה לנו קודם, ואי אפשר לקחת את זה מהמסך. תמיד היו אנציקלופדיות, אבל היה מאוד מאוד קשה להגיע לכל המאגרי מידע האלה שנמצאים בספריות. עכשיו הכל בעצם הוא בכף ידינו, שזה דבר טוב. אנחנו בזמן הקורונה עכשיו היינו יכולים לראות את סבא וסבתא, למרות שהם לא היו איתנו והיה אסור להם להיפגש איתנו. זה דבר טוב שיש במסך. אבל אנחנו צריכים להיזהר לא להיכנס למצב כזה של חוסר מס מול המסך. גם כשאני עכשיו מדברת איתכם, זה לא משהו פסיבי, אני מדברת. מאוד מאוד אקטיבי. אם אתם מדברים עם חברים שלכם בצורה כזאת אקטיבית, שואלים אותם שאלות וצוחקים איתם, ואתם רואים אותם דרך המסך, אז זה שימוש נהדר במסך. הנה, עכשיו אנחנו מול מסך. נכון? ותראה איזה דברים טובים, איך אני מעבירה את המידע לכולם, ואתה מעביר לי את השאלות שלהם. לגמרי. יש פה שאלה מתומר לוין, מה קורה במוח בזמן שאנחנו מאזינים למוזיקה, אם זה דומה יותר לקריאה או לצפייה במסך או משהו אחר לגמרי? וואו, כשאנחנו מאזינים למוזיקה, קודם כל אני חושבת שזה מאוד משתנה בין ילד לילד ובין מבוגר למבוגר. יש כל מיני תופעות מדהימות, אתם מוזמנים לבדוק על זה אפרופו באינטרנט, שאנשים שמקשיבים מקשיבים למוזיקה ורואים מראות או מריחים ריחות, זה מדהים, וזאת באמת תופעת קיצון, לא קיימת אצל כולם, וזה קורה בגלל איזשהו חיבור בין אזורי שמיעה לאזורי ראייה. זה ממש קסם. לרובנו זה לא קורה. כשאנחנו מקשיבים למוזיקה, המוח שלנו נכנס למצב אחר, תלוי איזה סוג של מוזיקה דרך אגב, אם זו מוזיקה רגועה או זו מוזיקה יותר קצבית. ומי שיודע לקרוא תווים, נטען שאזורים דומים לקריאה, פעילים אצלו במוח כשהוא שומע מוזיקה. זה בעצם קריאת תווים. מה שמעניין, יש פה עוד אחת מהשאלות שנשלחו לנו קודם, היא ממש מתחברת לזה, נניח שמישהו צופה הרבה זמן במסכים, גם בגיל צעיר והכל, האם זה נזק שהוא בלתי הפיך, או זה משהו שאחר כך אפשר לסדר ולתקן? אני חושבת שזאת שאלה מצוינת. אם אני אגיד, בטח אפשר לסדר ולתקן, זאת תהיה תשובה לא אחראית מצידי, כי לא בדקתי את זה וגם לא בדקו את זה אחרים. אז אני לא יכולה להגיד, אבל אני יכולה לומר שלפי מה שאנחנו יודעים על המוח, המוח שלנו מאוד מאוד גמיש. זאת אומרת שהוא מגיב מצוין לשינויים, אז לפי התחושת בטן שלי, גם אם חשופים להרבה מאוד מסכים ומחליטים שאולי קצת מורידים את הרמה, ואולי משקיעים את הזמן במשהו אחר, אני חושבת שזה כן הפיך, אבל לא בדקנו את זה. אוקיי, מעניין. יש עוד שאלה פה. למה יש מודלים של מוח, אם המוח של כל אחד מאיתנו הוא שונה? לא מבינה כל כך את השאלה. מודלים של מוח, איזה מוח, מה זאת אומרת? בוא נחשוב רגע על השאלה הזאת. נניח יש לנו מודל של מוח, אנחנו מסתכלים על מוח, האם אפשר להסיק מסקנות לגבי מוח כזה, שהדברים קורים אצלי ואצלך נגיד אותו דבר, ואצל ילד מסין וילד מאפריקה, האם הדברים יקרו פחות או יותר אותו דבר, נראה את אותם נקודות של קריאה, של מסכים, או שיש גם הבדל בתרבויות? וואו, זאת שאלה מרתקת ומדהימה. יש אזורים במוח שהם ממחקרים שהסתכלו באמת על אנשים מתרבויות שונות, לדוגמה קריאה, קריאה זו דוגמה נהדרת, כי הכתב הוא מאוד מאוד שונה, בטח כתב שהוא כתב שכולו ציורים, ומה שמוצאים זה שיש אזורים בסיסיים שהם
דומים אצל כולם, ויש אזורים שהם שונים, שהם מותאמים באמת לצורה המסוימת של הכתב וכולי. אז בוודאי, בוודאי שיש לנו איזושהי, הייתי קוראת לזה אוניברסליות, אחידות, כבני אנוש, למה שהמוח שלנו יודע לעשות, אבל כמובן יש גם שונות שהיא תלות תרבות. וזאת שאלה נהדרת וסופר סופר מעניינת, אני לא יודעת אם היא נחקרה כל כך הרבה בילדים, כי הרבה יותר קל לעבוד עם מבוגרים, לא כולם כמוני נורא נורא אוהבים לעבוד עם ילדים, אני ממש ממש אוהבת לעבוד עם ילדים, אבל לא לכולם זה כל כך קל, ולכן אין המון המון מחקרים כאלה בעולם, אבל אני נורא רוצה שיהיו עוד ולדעת מה התשובה לשאלה הזאת. הנה, כל העוזרי מחקר שלך נמצאים פה בזום הזה, אז תוכלי לבחור אותם. תומר כותב לנו שמה שבטוח זה לא משנה מה נעשה, ההורים אף פעם לא יהיו מרוצים. זו נקודה מעניינת. אני חושבת כאימא, יש לי שלושה ילדים קטנים, ודווקא כשהם יושבים כולם ואני רואה אותם קוראים ספר אחד ליד השני, ומספרים לי מה הם קראו, אני דווקא מאוד מאוד מרוצה. כן, זה האמת כיף לראות את זה, כי ספר זה לא כל כך קל, אתה פותח ואתה צריך לקרוא את העמוד הראשון, ולפעמים אתה, ספר הוא לא מתאים לך, אבל לפעמים שזה נתפס, אז רואים שהם לא יכולים לעזוב את זה, ואז באמת זה ממשיך. ואז יש קסם, קסם. כן. בוא נדבר רגע על פודקאסטים, כשילד שומע נגיד היסטוריה לילדים, או פרונטיר, זו אחד מהפודקאסטים לילדים, הוא לא רואה את הדברים מול העיניים, האם זה יותר דומה לקריאה בספר או לצפייה במסך? וואו, זה הרבה יותר דומה לקריאה בספר. בפרויקט הזה שהראיתי לכם את התוצאות שעשינו סרט מול תמונה ושמיעה, היה לנו תנאי נוסף של רק שמיעה. וראינו שכשיש רק שמיעה, אז זה הרבה יותר באמת דומה לתנאי הזה של ספר, כי כמו שהראיתי לכם את המוח של ילדים שיקשיבו לסיפור, פועלים אצלנו אזורי הדמיון, וכשאנחנו מדמיינים, אנחנו כאילו באמת באמת רואים סרט בדמיון שלנו, זה מה שעוזר לנו לשמור על הקשב. מתי פתאום אנחנו מתנתקים? שהסרט בראש שלנו נקטע. אז לגמרי לגמרי זה חשוב ואפשר וכדאי לשמוע פודקאסטים, בוודאי. יפה, אז אתם רואים, אם לא בא לכם לקרוא באותו רגע, אז גם פודקאסט יכול להיות נחמד, ובאמת אפשר ללמוד מזה הרבה, כי אני שאני שומע נגיד פודקאסט או פרק פודקאסט, המוח שלי עובד, אני מדמיין דברים, אני מרגיש שממש כמו קריאה. ואם אם יש לכם בעיות בהירדמות, יש פודקאסטים ממש ממש משעממים, אז אתם יכולים להירדם בקלות. אז כאילו אפשר להשתמש בהם לכל הכיוונים. יפה. מה עוד אפשר לשאול אותך? בוא נשאל אותך, מה את חוקרת היום? איזה דברים את עובדת בימים אלה? קודם כל, נורא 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 מעניין אותנו לראות, עכשיו בתקופת הקורונה, אנחנו יודעים כולנו שאין מה לעשות, קודם כל היינו קצת בלחץ, נכון? גם אבא ואמא היו בלחץ, גם הילדים, אנחנו לא ידענו מה יהיה. ובעצם כולנו כל הזמן ראינו טלוויזיה, מאיפה קיבלנו את כל המידע הזה? מהטלוויזיה, מהטלוויזיה, מהטלפונים. אז אותנו מאוד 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 מעניין איך התקופה הזאת של הקורונה שינתה את ההרגלי צריכה שלנו של מסכים, יותר, פחות, איך זה השפיע על התפתחות של שפה של ילדים. אז אנחנו, זה מחקר שממש אנחנו עושים עכשיו, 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 שלחנו כל מיני שאלות להורים, לילדים קטנטנים לפני גיל 3, לראות איך האוצר מילים של הילדים שלהם, כמה מילים הם יודעים, כמה מסכים הם היו חשופים, כמה סיפורים הם סיפרו לילדים. אז אנחנו מסתכלים על זה, וגם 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 אנחנו עושים את הפרויקט הראשון במדינת ישראל, שמסתכל על קריאה בעברית במוח של ילדים. ואנחנו עושים את זה באוניברסיטת תל אביב, ומי שמעוניין ממש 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 מוזמן, אנחנו נורא רוצים לראות האם קל יותר או קשה יותר לקרוא בעברית, כי אנחנו יודעים שלומדים הרי לקרוא בצורה מנוקדת, נכון? האותיות מנוקדות, ואז נורא קל לנו לראות, להבין שבית עם סגול, למטה זה ב. אבל מה קורה שפתאום הניקוד הזה נעלם? יש ילדים שזה נורא נורא קשה להם. אז אנחנו רוצים לראות איך זה שונה בעברית משפות אחרות, כמו למשל אנגלית.
יפה. ומישהו כתב לנו פה שהכי טוב זה לשלב בין הדברים. אפשר לראות פשוט טלוויזיה, סרט באנגלית. יש כתוביות למטה. אז אתה גם רואה מסך וגם קורא בו זמנית. איזה עובד? רעיון. איזה רעיון. אבל אז אתה לא מדמיין כל כך, נכון? נכון, אז יש פחות דמיון. אנחנו קוראים, אבל יש פחות דמיון. יפה. עוד שאלה אחת ואנחנו נסיים, או עוד שתי שאלות ואז נסיים. שאלה אחת זה, ומי שצריך לעזוב, אני רק מזכיר, שב-26 במאי, בעוד שבועיים, יש לנו כאן מפגש עם יוסי יובל והרובוט תלף שלו. אז אנחנו נראה ממש רובוט, התלף, משהו, משהו, משהו. הוא עושה מחקרים מדהימים, אני מכירה אותו, מדהים, מדהים. יפה. אז נראה מה הוא יגיד עלייך. עכשיו, מה את עושה, יש פה שתי שאלות, מה את עושה עם סכנת הקרינה ממכשיר ה-MRI? וואו, אז איזה כיף שאני יכולה עכשיו ממש לשבור את, זה נקרא מיתוס, זה משהו שחושבים המון המון אנשים, הרבה אנשים חושבים, ובעצם אין לו בסיס במציאות. מכשיר ה-MRI הוא מאוד דומה למכשיר אחר שנקרא CT. מכשיר ה-CT הוא מכשיר באמת שעובד על קרינת רנטגן מאוד מאוד חזקה, אקסטראי מה שנקרא. מכשיר ה-MRI הוא לא עובד על קרינת רנטגן, הוא עובד על גלי רדיו, כמו שיש לנו אולי בטלפון, אבל קצת אחרים, בתדר קצת אחר, והוא עובד, ואין לו שום קרינה. זאת אומרת, למעשה, הוא אחד המכשירים היותר בטוחים לשימוש, אפילו בנשים בהיריון. זאת אומרת, לא רציתי לספר לכם את זה, אבל כבר לא היה לנו זמן, אז הוצאתי את זה החוצה, אבל גילו במחקרים שאפילו בעובר, בתינוק, יש רשתות מוחיות שאחראיות על שפה. המוח של העובר בבטן כבר מוכן לקלוט שפה, עוד לפני שהוא יצא החוצה. את זה בודקים על ידי בדיקת המוח של העובר, ועושים את זה עם MRI, כי זה באמת אחד המכשירים היותר בטוחים לשימוש, ואין לו שום סכנת קרינה. אז כמובן, כמובן שאני לא מכניסה אף ילד למכשיר שהוא לא בטוח. מעולה. ועוד שאלה אחרונה, אחרונה חביבה למפגש, כשאנחנו בונים כבישים, דיברנו על זה שהכבישים נבנים נורא מהר אצל ילדים בגיל 2-5, מה קורה אחרי גיל 5 ומה קורה אצל מבוגרים? וואו, אז קודם כל, אחרי גיל 5 הכבישים האלה ממשיכים להתאבות, ובעצם לחבר את הערים הרחוקות. אז דיברנו על חיפה ותל אביב, שהן יחסית קרובות, במונחים של מדינת ישראל, מתחילים לחבר את מטולה עם אילת, אוקיי? שזה ערים מאוד מאוד רחוקות, כמו האזור הקדמי והאזור האחורי. זה מגיע לשיא בגיל 26. ואז, אל תגלו לאבא ואמא, זה מתחיל קצת לרדת. אז, חבר'ה, יש לכם זמן עד גיל 26 לבנות חזק, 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 חזק את כל הרשת של הכבישים שלכם, שתגיעו כמה שיותר מהר, מהחרמון עד הגבול עם מצרים, ואבא ואמא, בגלל זה, לפעמים קצת לאט, הם לא כל כך מעורים לכם, מה אמרתם, מה אתם ממלמלים שם, מה אתם כלומר מעורים כל כך מהר, מה אתם מדברים כל כך מהר? כן, ככל שמתבגרים, אז הדברים מתחילים להיות קצת יותר איטיים. אז כשאנחנו מדברים מהר, זה לא בעיה שלנו, זה הבעיה אצל ההורים. בדיוק. כל ההורים, יש לי משהו להגיד לכם, יופי. אני רוצה להודות קודם כל, קודם כל, לכל הילדים שהשתתפו במפגש. היה ממש ממש כיף לראות אתכם, היה ממש כיף לדבר איתכם ככה בצ'אט, כל השאלות הממש חכמות שנתתם לנו, ותודה רבה לפרופסור ציפי קראוס, איזה כיף שככה סיפרת לנו את הסיפור המדהים הזה, גם שמענו את זה בפרק של הפודקאסט, ועכשיו גם שמענו עוד קצת, וראינו גם את המצגת, אז מכל הכיוונים, אז באמת תודה ענקית. איזה כיף, היה לי ממש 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 כיף, ואני ממש מחכה לספר לכם על שאר הדברים שאנחנו נגלה ונמצא. מעולה. וב-26 במאי יש לנו מפגש עם הרובוט הולף, אז רובוט הולף, אז נתראה עד אז. לכו לאכול, לכו לנוח, להתקלח, לקרוא, כל הדברים שאתם עושים בערב, ונתראה עוד שבועיים. ביי ביי. או, זהו, סיימנו. זהו, הנה, אנחנו עושים שלום לכל הילדים, אתם יכולים להתנתק? חמודים. אלופים אתם, אחד אחד. איזה כיף, איזה כיף.
איזה יופי.